הגענו לפרק ז. בפרקים הקודמים סיכם רב חיים וולוז'ין את גדולת האדם, נשמת היהודי, שהוא בבחינת סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, שכל העולמות הרוחניים הם בנויים באופן כזה שהנפש של היהודי זה כמו הנשמה של כל העולמות העליונים. וכאן הוא מסביר לנו יותר בעומק מה התוצאה וההשלכה של הדברים. אז נקרא את לשונו בפרק ז'. ועתה מבואר העניין הנזכר לאל בפרק ה', שהאדם נקרא הנפש ונשמת החיים של ריבי רבבן עולמות. כלומר, רבבות רבבות של עולמות. לא נפש כנפש הנתון ודבוק ממש בתוך גוף האדם, דזה לא ייתכן. אמנם היינו שכמו שכל פרטי תנועות ונטיית אברי הגוף הם על ידי הנשמת חיים שבו, כפי תנועות חיותו ונטייתו, כן העניין שכל נטיית הכוחות והעולמות בסדרי המרכבה, תיקונם ובניינם והריסותם חס ושלום, הוא רק כפי עניין ההתעוררות ממעשה האדם למטה. ומטעם שהוא כלול ומשוכלל במספר פרטי כוחותיו וסדריהם, על פי סדרי השתלשלות והתקשרות הכוחות והעולמות עליונים ותחתונים כולם. הוא אומר, המשמעות של נשמת האדם, שהוא בעצם המנוע של כל הבריאה כולה, זה לא כמו שהנשמה מתמזגת בתוך הגוף, זה לא על דרך המשל של נשמה שנמצאת בתוך הגוף, אלא לעניין שנשמת האדם היא זו שמפעילה את כל המערכות הרוחניות של העולמות העליונים, של אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שכל עולם ועולם מאלה הוא עצמו כמו אין ספור גלדים של בצל, כמו שכותב בספר עץ חיים, שכל עולם ועולם מהעולמות העליונים, זה לא נראה כמו שלנו נראה כמו כדור הארץ, יש איזה עולם עליון, אלא הכל שם מורכב מפרטים ופרטי פרטים. זה להבדיל, על דרך המשל, יש היום כאלה שסרטטו את גוף האדם, עשו מזה תבניות כאלה עם צורות, אז עשו כל מערכת העצבים, יש כאלה עשו את זה מפלסטיק אפילו, איך נראה כל מערכת העצבים של הגוף. זה מדהים לראות רק את מערכת העצבים. אחר כך עושים רק את המערכת של השרירים. אחר כך רק את המערכת של כלי אדם, שזה מדהים לראות עד כמה כל הנימים ולאיפה הכל מגיע ואיך הכל מחובר. זה מערכת אדירה שהיא מורכבת וקשורה, הכל כרוך זה בזה. ויש את השלד של העצמות ועוד. אתה מחבר את הכל ביחד, יש פה יצירת מופת אדירה. כך כל העולמות העליונים בנויים על פי מבנה של גוף אדם, שזה מבנה של 10 ספירות ועם כל הפרטים ופרטי פרטים. אז זהו, אומר שכל מעשה שהאדם עושה כאן, הכל כפי עניין ההתעוררות ממעשה האדם למטה. והוא מצד שורש נשמתו העליונה, שהיא הגבוהה והפנימית מהעולמות הנבראים כולם, כנזכר לאל בפרק ה'. לכן הוא כולל את כולם. והטעם שנתבאר בפרק ה' מחמת שורש נשמתו שהיא גבוהה ופנימית מהעולמות. והטעם שנתבאר בפרק העבר מחמת שהוא כלול מכל העולמות. הכל אחד הוא כמו שנתבאר. הוא שם הסביר על פי הסוד מה זה אחור וקדם צרטני. בפשט אחור וקדם צרטני זה עניין של אדם הראשון שהיה לו צורה מקדימה ומאחורה. דו פרצופים נברא והקדוש ברוך הוא חילק אותו. אבל על פי הסוד אחור וקדם צרטני, הגוף הוא אחרון לבריאה, והנשמה קדמה לכל הבריאה. יש את כל העולמות הרוחניים, אבל נשמת היהודי קדמה לכל העולמות הרוחניים. אז זה הקדם, אפילו למעשה מרכבה. יש מעשה בראשית ויש מעשה מרכבה. מעשה בראשית זה העולמות הרוחניים העליונים, שהם בבחינת המרכבה, ומעשה בראשית זה מהעולמות שלנו, מהבריאה והלאה. מה שיש בששת ימי בראשית, מה שמסופר בתורה, בראשית ברא אלוקים וכו'. האדם איפה נברא? לכאורה בסוף. אחרי כל מעשה בראשית, שנברא דומם, צומח, חי, אז הופיע המדבר שזה האדם. אבל זה לעניין הגוף, שהוא האחור, אחרון. אבל הנשמה וקדם, היא מעל כל העולמות העליונים, והיא כמו הבריח שעובר דרך הכל. כל פעולה שאנחנו עושים כאן, לטובה או לרעה, כל מצווה או עבירה, הכל מפעיל את כל המערכות העליונות. ולזאת לא לבדו ניתנה משפט הבחירה. כלומר, היכולת לבחור. להטות עצמו ואת העולמות לאיזה צד אשר יחפוץ, או לחיוב או לשלילה. או אף אם כבר גרם וסיבב חס ושלום בחטאה והריסת העולמות וסדרי המרכבה וחורבנם וירידתם חס ושלום, יש כוח וסיפק בידו לתקן את אשר עיוות ולבנות הנהרסות מצד שהוא כלול ומשותף מכולם. גם לאחר שאדם חלילה חטא וקלקל והזיק והחריב והחשיך, כמו שהוא דיבר למעלה, שתלוי
מה המעשה שאדם עשה, עד כמה זה היה מתוך רצון, מתוך כוונה, מתוך שמחה, או שעשה את הדברים מתוך עצבות, מתוך כאב. יש השלכה גם איך האדם עושה את המצווה או את העבירה. ועל פי זה הוא בונה או שהוא הורס. הוא אומר, גם אם האדם חטא וקלקל והשחית בעולמות העליונים, יש כוח וסיפק בידו. כלומר, יש לו את היכולת לתקן את אשר עיוות ולבנות הנהרסות. למה? מצד שהוא כלול ומשותף מכולם. ביד האדם לנקות ולטהר. איך באמת ביד האדם לנקות ולטהר את כל העולמות העליונים? בהמשך הוא מסביר בפרקים הבאים שיש שתי אפשרויות איך לתקן ולבנות את העולמות העליונים. או על ידי תשובה שהאדם עושה, או על ידי איסורים שהאדם מקבל. כשאדם עושה תשובה, תשובה לכאורה זה פלא גדול. כמו שהרמח"ל כותב ורבנו ינא בשערי תשובה כותבים, שזה אחד החסדים הכי גדולים שהקדוש ברוך הוא עשה עם האדם. שנתן לו אפשרות של תשובה. לא כמו שיש החושבים של לעשות תשובה, כאילו מישהו עושה טובה לקדוש ברוך הוא. הרמח"ל כותב, אדם שהרס את ביתו של חברו, שרף את ביתו, השחית את כסותו, לקח לו את הבגד ושרף לו את הבגד. אחר כך יבוא ויגיד לו, אני מתנצל, תסלח לי. הוא יסלח לו? לא, מה זה תסלח לי? קודם תשלם, אתה קלקלת, הרסת, תשלם את כל מה שהזקת, אחר כך נדבר על סליחה. והקדוש ברוך הוא לא כך, הקדוש ברוך הוא בחסדו, אומר לאדם, אף על פי שהרסת והחרבת וקלקלת בכל העולמות, אני נותן לך את היכולת לתקן את הכל בחזרה. זה חסד השם שנתן לאדם את האפשרות הזאת. איך? על ידי שהוא מתחרט על העבר, כשאדם מצטער על החטאים שעשה בעבר, מקבל על העתיד שלא לעשות את הדבר הזה יותר, אלה שני חלקים שהם עניין של מחשבה. חרטה על העבר, לא כמו שיש כאלה שאומרים, כשעשיתי עבירות, נהניתי. עכשיו אני חוזר בתשובה, מה שעשיתי טוב שעשיתי. מעכשיו אני מתחיל דף חדש, אבל אני לא מתחרט על מה שעשיתי. זה לא תשובה אמיתית. זה אומר שהוא לא יפנים עדיין מה הוא עשה. הוא צריך לומר לעצמו תשובה אמיתית, שהלוואי שכל החטאים שקרו לא היו קורים. הלוואי שהייתי יכול להחזיר את הגלגל לאחור, ומראש להישאר זך וטהור ונקי, לא להיכשל בכל החטאים האלה. כי איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא ברא אותי ואת כל העולמות יש מאין, ואני עובר על רצונו, זה לא הגיוני. הוא ברא אותי, בורא הכל, אני כלום לפניו, ואני עברתי על רצונו. הלוואי שזה לא היה קורה. זה חרטה על העבר, זה החלק הראשון. החלק השני, קבלה לעתיד. אני מקבל על עצמי מהיום לעשות הכל שלא להיכשל. והחלק השלישי, וידוי, שהוא מתוודא בפיו, לא מספיק המחשבות לבד, אלא הדיבור, יש לו, זה מדרגה אחרת, מחשבה זה קומה אחת, דיבור זה מדרגה אחרת, שבו הוא גם מבטא בפה את הוידוי, חשבנו, כל הנוסח של הוידוי שאומרים, או לפחות במילים שלו, יגיד חטאתי, עוויתי, פשעתי, עשיתי כך וכך. חטאתי זה מלשון חטא. חטא זה בשוגג. עוויתי מלשון אבון, שזה במזיד. פשעתי זה יותר גרוע מאבון. זה במזיד להכעיס. זה פשע כבר, יותר גרוע. אף על פי שיבוא אדם ויאמר, אני אף פעם לא פשעתי, אף פעם לא עשיתי להכעיס. למה בכל זאת אנחנו מתוודים? זה מעין השאלה ששאלו על נוסח הוידוי בהמשך. האדם ששאל את הרמב״ם על כך, אומר לו, איך אני אתוודא ואגיד, אשמנו, גזלנו, אני אף פעם לא גזלתי, או נעפנו, אף פעם לא נעפתי, וכן הלאה, מה, אני אשקר? איך אני אגיד את הוידוי? אז ענה לו שאומרים בלשון רבים, שהוידוי הוא על כלל ישראל, שכשאדם מתוודא זה לא רק על עצמו, כל נשמות ישראל כרוכות וקשורות זו בזו, כולנו ערבים זה לזה, אז גם כשהאחר חטא, אנחנו מתוודים בעבורו. המקובלים מסבירים שהוידוי נאמר גם על דברים שלא נראה שעשינו, כי ייתכן שבאחד הגלגולים הקודמים כן עשינו. הרי אותה נשמה שהייתה, זו אותה נשמה שנמצאת היום, שחזרה בגלגול. אז גם אם היום הוא לא נכשל באחד החטאים האלה, אבל אולי בגלגולים הקודמים כן נכשל, לכן אומרים את כל הנוסח הזה. לכן גם אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, וכך האדם מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא על הכל, ועל ידי כך התשובה הזאת, והוא באמת מפסיק עם אותו חטא שעשה אותו בעבר, באותה שעה כל העולמות שחרבו על ידו כשחטא, הכל נבנה בחזרה. הקדוש ברוך הוא בחסדו בונה ומצמיח את הכל, כי הוא קישר את כל העולמות לאדם, לא רק לעניין קלקול, אלא גם לאחר הקלקול בידו לחזור ולתקן את כל אשר עיוות. אדם שעשה תשובה אמיתית, גם אם אחר כך שוב נכשל בחטא, זה חשבון חדש. לא בגלל שנכשל שוב, מחזירים לו את כל העבירות שהוא עשה פעם. אם בזמן התשובה זו הייתה תשובה אמיתית, מכל הלב, זה לא שהוא אמר,
אני עכשיו אומר לקדוש ברוך הוא שאני מתחרט, אבל אני מתכוון מחר להמשיך. זה לא תשובה, את מי הוא מנסה לרמות. אבל אם הוא באמת מתחרט, באמת מקבל עליו לא לעשות יותר, רק אחר כך קרה ששוב לא עמד בניסיון ונפל, אז זה חשבון חדש, זה חטא חדש שמתחיל מעכשיו, אבל לא מחזירים את כל מה שבעבר הוא נכשל באותם דברים. אז זה הוא אומר כאן, ולזאת לא לבדו ניתנה משפט הבחירה, כלומר היכולת לבחור, להטות עצמו, שזה מבחינת הבנייה הרוחנית שלו עצמו, ואת העולמות לאיזה צד אשר יחפוץ. זה מדהים, איזה מנוע עצום הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, איזה כוח נתן לו. או אף אם כבר גרם וסיבב חס ושלום בחטאה וריסת העולמות וסדרי המרכבה, וחורבנם וירידתם חס ושלום, יש כוח וסיפק בידו לתקן את אשר עיוות ולבנות הנהרסות, מצד שהוא כלול ומשותף מכולם. זה דיברנו כאן על הצד של התשובה. בהמשך הוא מסביר למה הייסורים יש להם כוח לחזור ולתקן את מה שכבר עשה בעבר. וזה שאמר דוד המלך עליו השלום, השם צילך על יד ימיניך. היינו, שכמו שנטיית הצל של איזה דבר הוא מכוון רק כפי תנועות אותו הדבר לאן נוטה, כן בדמיון זה כביכול הוא יתברך שמו, מתחבר לנטות העולמות כפי תנועות ונטיית מעשה האדם למטה. זה העומק בביאור הפסוק, השם צילך על יד ימיניך, כמו שהצל, אדם מזיז את היד, הצל זז בהתאם. סוגר את היד, גם הצל סוגר את היד. הוא פותח, שם נפתח. כך הקדוש ברוך הוא, הרי מי מפעיל את כל העולמות כולם? הכל צריך את השפע שבורא עולם נותן. האדם הוא המנוע, אבל מאיפה בא כל האור וכל הכוח של הקיום, הכל בא מהקדוש ברוך הוא. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מניד ומפעיל את כל העולמות לבנות ולהרוס, על פי מעשה האדם, כביכול, כאילו כמו צל של היד של האדם. זה בצלם אלוקים עשה את האדם, שבזה התחיל הרב חיים וולוז'ין את הספר. וכן מפורש במדרש. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור להם לישראל, כי שמי אהיה אשר אהיה. וכשמשה הלך לגאול את עם ישראל במצרים, והוא אמר שאם ישאלו אותי מה שמו, מה אומר עליהם, אז הוא אמר, תאמר להם, אהיה אשר אהיה. מהו אהיה אשר אהיה? כשם שאתה הווה אימי, כך אני הווה אימך. זה כאילו אומר, אהיה כפי שאתה תהיה. זה אהיה אשר אהיה. אני אהיה כפי אשר אתה תהיה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, כמו שאתה תפעל, כך גם אני אפעל. זה תאמר לעם ישראל, שזה הכוח שהם קיבלו. וכן אמר דוד, השם צילך על יד ימיניך, זה המשך המדרש כל זה, מהו השם צילך? כצילך. מה צילך אם אתה משחק לו, הוא משחק לך, ואם אתה בוכה, הוא בוכה כנגדך, ואם אתה מראה לו פנים זעומות או מוסברות, אף הוא נותן לך כך, אף הקדוש ברוך הוא השם צילך. כשם שאתה הווה עמו, הוא הווה עמך. עד כאן, כלומר עד כאן לשון המדרש. כאן המדרש מדבר על השם צילך, לא צל של האור שנופל, אלא כמו הצללית שרואים בראי. שזה אותו עיקרון. זה מה שהוא אומר, כמו מה צילך, כלומר הצללית שלך בראי. אם אתה משחק לו, הוא משחק לך. אם אתה מחייך לפרצוף שבראי, תורי גם הוא מחייך אליך חזרה. ואם אתה בוכה, הוא בוכה כנגדך. ואם אתה מראה לו פנים זעומות או מוסברות, מה זה מוסברות? מסביר לו פנים, שזה מראה לו ככה שאתה שמח בו, אף הוא נותן לך כך. אף הקדוש ברוך הוא השם צילך, כשם שאתה הווה עמו, הוא הווה עמך. זה יסוד שגם הופיע במדרש. עכשיו עובר להביא גם שגם הזוהר הקדוש כך אומר. ובזוהר פרשת תצווה, קוף פדלת עמוד ב', תחה זה, בואו ראה. על מה תתאה קיימה לקבלת אדיר. העולם התחתון עומד באופן קבוע, מקביל לעולמות העליונים. ועל מה אילאה לא יהיב לה, העולם העליון לא נותן שפע לעולם הזה, אלא כגוונה דאי הוא קיימה, אלא לפי המצב שהעולם התחתון קיים. לכאורה היגיון היה אומר שהעולמות הרוחניים, הם יפעילו את העולם התחתון. כי הרי כל השפע בא משם. אבל הוא אומר, תדע שהעולמות העליונים עצמם מורידים את השפע לעולם לפי המצב של העולם התחתון. אי הוא קיימה בנהירו דאנפין מתתה, אם הוא עומד בהארת פנים מלמטה, כדן הכי נהרין למלעלה, כך גם מאירים מלמעלה. ואי הוא קיימה בעציבו, אם הוא עומד בעצבות, העולם התחתון, פה אנחנו נמצאים בעצבות, יהבין להי דינה בכבלה. גם משם נותנים במקביל אותו דבר. כגוונה דא, עבדו את השם בשמחה. חדווה דברנש משיך לגבי חדווה אחרה אילאה. המשפט הזה שאמר כאן הזוהר הקדוש, זה יסוד גדול לחיים. חדווה דברנש
משיך לגבי חדווה אחרה עילה. זה אומר, זה עבדו את השם בשמחה. כשהאדם עובד את השם בשמחה, זה עצמו מוריד לו שמחה גדולה. בדרך כלל אנשים לא חיים בצורה כזאת, כי מרגישים שהשמחה לא דבר שתלוי בי. והאמת שהמילה בשמחה, עבדו את השם בשמחה, המילה בשמחה, אותם אותיות של המילה מחשבה. ללמדנו שעל ידי מחשבה, האדם יכול להיות בשמחה. ואחרי שהוא מפעיל את השמחה כאן במחשבה שלו, הוא מוריד גם מלמעלה שמחה גדולה, שהשמחה גוררת שמחה. איך באמת על ידי מחשבה האדם יכול להגיע לשמחה? יש מבנה של שלוש קומות שאדם שבונה אותו במחשבה, גם אם נראה כלפי העולם שהוא כעת סובל ויש לו צרות, הוא שמח. מה גורם לאדם לעצבות? שהתקוות שלו נכזבו. הוא רצה להיות בריא וכעת הוא לא בריא. הוא רצה להתחתן עם פלונית והחתונה התבטלה. הוא רצה שדברים ישתנו כמו שהוא פתח איזה עסק שיצליח וזה לא הלך. כשאדם רצה משהו או שרוצה משהו ורואה שזה לא הולך, זה מעציב אותו, זה מכניס אותו לעצבות. אבל כשהוא חושב בראש מבנה של שלוש קומות, קומה ראשונה, זה צריך שישב עם עצמו ברגעים ככה של שקט, יסגור את הדלת אפילו, ישב עם עצמו ויאמר, אני הרי יודע שיש בורא לעולם. וידעת היום בשבותי לבך כי השם הוא האלוקים, ברור לי שיש בורא לעולם. ואם הוא קצת פגום באמונה, אז שיתבונן בדברים. בפלאי הבריאה, בתורה מן השמיים, מתוך הבריאה ומתוך התורה, אדם יודע שיש בורא. מהבריאה אדם יודע שיש בורא. והתורה מלמדת אותו פרטים על הבורא. שהוא אחד, ראשון, אחרון, בלעדיו אין אלוקים, משמו של הבורא. זה שני דברים שמתחברים יחד. הבריאה והתורה שנותנים תמונה מושלמת. כשמחזק בעצמו את הידיעה שיש בורא לעולם. זאת אומרת, כמו שאני יודע שיש כעת למשל פלוני שנמצא פה בחדר הסמוך, כך ויותר מזה אני יודע שיש בורא לעולם. כן, עוד החומר הוא אשליה, החומר זה דמיון כזה, ביחס למציאות האמיתית הרוחנית. ובורא העולם הוא האמת המוחלטת, ודאי שיש בורא. אחר כך עולה קומה במחשבה שלו. אחרי שאני יודע שיש בורא לעולם, צריך לומר לעצמו, הרי הקדוש ברוך הוא לא מוגבל. לא כמו בני אדם שיש להם מגבלות. הקדוש ברוך הוא לא מוגבל. והקומה השלישית, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. הוא בעצמו כותב בכמה מקומות כמה אוהב את עם ישראל. גם על אומות העולם כתוב, חביב אדם שנברא בצלם. על עם ישראל חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. כשמחבר את שלושת הדברים האלה במחשבה, יש בורא לעולם, והוא אוהב אותי והוא לא מוגבל. אז למה הוא לא מסדר לי את מה שאני רוצה? אם היה מדובר במישהו מוגבל, אז אולי הוא אוהב אותי, אבל הוא לא יכול לתת לי. אם הוא לא מוגבל, אבל הוא לא אוהב אותי, אז הוא לא נותן, כי הוא לא אוהב אותי. אבל כשאדם יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, וחפץ בטובתו, והוא לא מוגבל, אז למה הוא לא נותן? התשובה היחידה, שהיא שכלית לחלוטין, שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב ממני מה טוב בשבילי. אני חשבתי שטוב לי להתחתן עם פלונית, לכן רציתי אותה. אם הקדוש ברוך הוא ביטל את זה, זה אומר שהוא יודע שלי עדיף שלו. אני רציתי שהעסק הזה יצליח, כי חשבתי שזה טוב לי. אם הקדוש ברוך הוא הוריד את העסק, זה אומר שלי עדיף שלו. רציתי לעבור דירה, מישהו אחר קנה את הדירה. בורא עולם יודע שלי עדיף לא לגור בדירה. באופן כזה, האדם תמיד שמח. רציתי להיות בריא, ויש פה איזה בעיה. הקדוש ברוך הוא יודע שהאיסורים האלה הם לטובתי. או להרים אותי לדרגה רוחנית, שעל ידי האיסורים אני אסתכל מחדש על החיים, יותר מאשר לפני, שזה ירים אותי וזה שווה יותר מאשר העניין אחר. או שעל ידי האיסורים אני מתנקה מהאבונות שעשיתי בעבר. אבל אין ספק שזה לטובה. אדם שחי בצורה כזאת הוא תמיד שמח. זה העבדו את השם בשמחה. יש נקודה נוספת שגם מביאה את האדם לשמחה, אפילו ברובד היותר קל או יותר פשוט, שכשאדם חושב לעצמו, למה הוא עצוב עכשיו? כי הוא רצה שזה עניין יסתדר וזה לא יסתדר. עצבות זה נעילה מרכזית של כל מערכות הגוף והנפש. עצבות זה הוא כולו ננעל. וכי ייתכן שאדם שאיבד שקל, ילך לשרוף מיליון שקל, כי איבדתי שקל, הוא איבד את השקל, אז אתה הולך עכשיו להפסיד יותר. התבונן בעצמו שהעצבות זה הדבר הכי נורא. וסך הכל יש לו 99.9% דברים שיש לו את מה שהוא רוצה. אז יש כמה דברים קטנים שהוא רוצה ואין לו. אבל בפועל 99.9 יש לו. הוא יגיד איפה יש 99.9? אפשר ללכת לבית חולים, לעשות ציור במחלקות, וישאל אנשים מה יש לך שאתה כאן. זה מספר לו שהאגודל שלו כבר תקוע שנה, הוא לא יכול להזיז את האגודל. וקשה לו לחתוך, קשה לו לפעול, הוא לא יכול. פעם מישהו חשב שהאגודל שלו זז, זה חסד השם.
יש כאלה לא רואים, יש כאלה בעיות של ראייה, כמה ניתוחים, כמה צרות, יש בשריר של העין, יש בקשתית, יש ברשתית, יש באוזן, יש איסורים בלי סוף שיש בעולם. והוא אומר, תראה, מיליארדים של פרטים שיש בגוף, הכל מתפקד. יש אנשים בעולם, לא רק יש אנשים, רוב העולם אין להם מיטה לישון, אין להם אוכל לאכול. רוב העולם, יש מיליארדים בעולם, אנחנו רגילים לראות את ארצות השפע, אבל מבחינה מספרית, רוב האנשים שחיים בעולם, הם במצב כלכלי מתחת לכל ביקורת. בעיות של מגורים שאין איפה לגור, אין איפה לישון, אין אוכל לילדים. רוב העולם הוא כך, מי שיבדוק במספרים, בכמה מיליארדים יש וכמה חיים בצורה סבירה וכמה לא, והוא יש לו מיטה לישון, יש לו אוכל לאכול, יש לו ברוך השם ילד שהקדוש ברוך הוא נתן לו, גם אם אין לו ילד יש לו דברים אחרים. וכך הוא יחשוב לעצמו, 99.9 ממה שאני צריך יש לי. אלא מה, יש עוד איזה דבר ועוד כמה דברים שרציתי ואין, אז בשביל זה אני אנעל את כל עצמי, אני עכשיו עצוב, מה יש לי להיות עצוב? צריך להיות שמח. זהו עשיר השמח בחלקו, רמזו בזה שהעשיר ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. שתבדוק כל אחד מהם כמה הוא מכיל בתוכו וכמה חסד השם יש לאדם, זה העשיר אמיתי שיכול להיות שמח בחלקו. זה עבדות השם בשמחה, עם מחשבה נכונה, שאדם דבק בקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. צבות גורר את הצבות. אדם שיושב ורוטן ומתלונן למה ככה ולמה ככה ולא טוב לו עם זה, ותמיד מסתכל רק בהסתכלות לא טובה על החיים, הוא מושך על עצמו עוד עצבות. כי השם צילך על יד ימיניך. הוא בעצבות, זה עצמו גורם לסיבה נוספת שיהיה לו עוד עצבויות. ואז גלגל, זה גורר את זה. ברגע שהוא פורץ את המעגל הזה, ואומר לעצמו, אני חייב להיות בשמחה. איך? אבל יש לי צרות. השמחה והביטחון בשם הולכים ביחד. אדם שמרגיל את עצמו לביטחון בקדוש ברוך הוא, כגמול עלי אמו. מה זה כגמול עלי אמו? כשהתינוק נמצא בידיים של האמא, זה האדם הכי רגוע בעולם. אין אדם יותר רגוע ממנו בכל כדור הארץ. עשירים הכי גדולים, מלכים, שליטים, מיליארדרים, אין אדם יותר רגוע ממנו. אין לו דאגות. הוא מרגיש את האמא שלו, רוצה להירדם, עוצם עיניים, נרדם. רוצה לאכול, מסובב את הראש, אוכל. והוא מרגיש בטוח, לא אכפת לו מלחמות בעולם, צרות בעולם, הוא אין לו צרות. ככה אדם צריך להרגיש אצל הקדוש ברוך הוא כגמול עלי אמו, שהוא נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא, והוא סומך עליו. כלומר, הוא אומר, אני עושה את ההשתדלות שלי על פי הסבירות, על פי ההיגיון, גם ההשתדלות הרוחנית במה שצריך, כמו תפילה וכדומה, וגם השתדלות טבעית על פי הסבירות של ההיגיון, בלי להגזים יותר מדי, על פי הסבירות שצריך לעשות, מכאן והלאה ובלי דאגות. הוא אומר, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, שמה שיעשה זה יהיה הטוב ביותר. סיפר מישהו שהוא טס במטוס והיה פתאום כזה תנודות של, יש מצבים שהמטוס כולו עולה ויורד, ואנשים יש ביניהם שצועקים ויש בלחץ, כל אף ודברים נופלים, מתגלגלים. אומר, באותה שעה הוא ירגיש הכי נעים בעולם. למה? כי הוא דמיין שהוא עכשיו בידיים של הקדוש ברוך הוא, שככה מנדנד אותו בעריסה. זה אדם שחי כך, זה תענוג, אין לו צרות. נראה, כולם בלחץ, אבל הוא עכשיו מתענג, איזה יופי, השם עושה לי עכשיו איזה נדנוד ככה בידיים שלו. אז הוא יוצא בשלום, יוצא בשמחה, יוצא באושר. זה היסוד ששמחה מושכת שמחה. כשאדם מכניס את עצמו לעצבות, צריך לדעת שהעצבות גם היא בעצמה גוררת לו את העצבות. והוא עניין הקרובים, שהיו מעורים כמער איש ולויות, פניהם איש אל אחיו, ובכרובי שלמה כתיב, ופניהם לבית, כמו שהתבאר בעזרת השם. הקרובים שבבית המקדש, מה הם היו הקרובים? היו על ארון העדות, היה כיסוי, הכל היה מצופה זהב, והיו שם שתי דמויות. הגמרא אומרת שקרובים זה מלשון כרבייה. רבייה בארמית זה תינוקות. היה דמות של תינוק ותינוקת, שהם היו עשויים זהב טהור, ופניהם איש אל אחיו. אז הוא אומר, מצד אחד כתוב, פניהם איש אל אחיו, כמו בני זוג, כמו בעל ואישה. ובכרובי שלמה כתיב, ופניהם לבית. כששלמה עשה את הקרובים בקודש הקודשים, שם לא כתוב שפניהם היה איש אל אחיו, כתוב שפניהם לבית, משמע לכיוון הקירות. זה סותר אחד את השני. אז בפרקים הבאים הוא מסביר כאן יסוד גדול מבחינת דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו. כי למה היה שם שניים אחד מול השני? שיר השירים כולו משל ונמשל על הקשר שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. אז למה בשיר השירים הוא נמשל לאיש? ובעוד מקומות, בנביאים הרבה מקומות קדוש ברוך הוא נמשל לאיש.
ועם ישראל, כנסת ישראל, נמשלה לאישה. והרסתיך לי לעולם. עם ישראל כולם נשים, יש גם גברים, למה נמשלו לאישה? מכיוון שהזכר הוא בבחינת המשפיע, והנקבה בבחינת המקבל. הקדוש ברוך הוא ועם ישראל הוא המשפיע ואנחנו מקבלים. לכן אף על פי שהוא אינו גוף ולא דמות הגוף, אי אפשר לדבר על בורא עולם מונחים שזכר ונקבה. זה שייך במחלקת הנבראים מושגים שזכר ונקבה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין מושגים כאלה. מלוא כל הארץ כבודו. אבל על דרך המשל נמשל לאיש ועם ישראל נמשל לאישה כי אנחנו המקבלים. כך גם הקרובים שהיו שם על המשכן, התינוק, הבן, הוא בבחינת בורא עולם, שהוא המשפיע. והבת, התינוקת שהייתה שם, היא מייצגת את עם ישראל, בבחינת המקבל. והרב חיים וולוז'ין עומד כאן, בהמשך, בשיעורים הבאים, בעזרת השם נראה את דבריו, מביא את דברי הגמרא, שמסבירה את הסתירה לכאורה, למה בתורה כתוב שפניהם איש אל אחיו, ואצל שלמה כתוב שפניהם היו לכיוון הבית. הגמרא מסבירה את הדברים, ועל פי זה מלמד אותנו יסוד גדול בדרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו. אנחנו נעצור כאן.